שלום לכולם, אני רוצה פה להראות על אתר קרנות נאמנות איך אנחנו מסתכלים על קרן נאמנות ומה חשוב בשביל שנוכל לרכוש את קרן הנאמנות. אז קודם כל אנחנו צריכים לבוא ולהחליט איזה קרן אנחנו רוצים. אז נניח שאני מגיע להראל, אוקיי, חברת הביטוח הראל שהיא מנהלת קרנות נאמנות, ושימו לב, יש לי פה עמודות שונות של סוג הקרן, הענף שבו מנהל הקרן, הכל פה זה הראל, כי בחרתי הראל, ויש לנו תשואה שמתחילת החודש. מה שאני רוצה לחפש זה דמי ניהול. אני רואה פה דמי ניהול, אני מדרג מדמי ניהול 0, שימו לב, יש קרנות נאמנות עם דמי ניהול 0. ואני הולך פה להראל, מחכה תל אביב 35. רואים? זו קרן שהיא מומלצת להשקעה, כיוון שהיא למעשה משקיעה במדד תל אביב 35. אותו דבר, הראל מחכה 90, גם פה דמי ניהול 0. אותו דבר, הראל מחכה, שימו לב, S&P 500 מנוטרלת מטח 0, והראל מחכה נסדק 100 0, כלומר, יש פה המון קרנות נאמנות שדמי הניהול שלהם הוא 0. אז מהבחינה הזו, מבחינת דמי הניהול זה טוב. אז בואו ניקח למשל את הראל מחכה 35, אני נכנס לקרן, יש לכל קרן מספר נייר, שימו לב, הנה מספר, תרשמו לכם את מספר הנייר, 513-0661. מספר הנייר זה המספר שאני אשתמש בו כדי שאני אוכל אחר כך להקליד בבנק איזה נייר, איך אני מחפש כדי לקנות אותו. אז שימו לב, ההשקעה בקרנות נאמנות זה השקעה, היא טובה מאוד, היא יוצרת פיזור, ההשקעה בקרנות נאמנות נותנת לנו אפשרות להשקיע סכומים קטנים, אבל מתי כל זה נכון? כל זה נכון אם אין עמלות של קנייה ומכירה אצל הבנקים, כי הבנקים למעשה על כל קרן נאמנות, על כל נייר שאנחנו קונים, הם מחייבים עמלת קנייה או מכירה. תראו את זה בבנק המזרחי, הדגשתי בדוגמה בהמשך, איך העמלה היא לא כדאית ברכישה. אז אם רוצים לקנות קרן נאמנות, צריך לדעת מה מספר הנייר, לעשות בדיקה איזה קרנות נאמנות יש 0 דמי ניהול. 2, שעושים את פקודת הקנייה לוודא שלא משלמים עמלות קנייה ומכירה בגין רכישה של קרנות נאמנות. אז יש בנקים שמחייבים ומחייבים בסכומים גדולים, בדקתי. אז מי שמחייב בסכומים גדולים ובעמלות גבוהות זה בנק הבינלאומי, זה בנק המזרחי. שני הבנקים האלה לוקחים עמלות מאוד יקרות, גם על רכישות של סכומים קטנים. מי שלא לוקח עמלות, זה, או בסכומים קטנים על קרנות נאמנות, זה למעשה הברוקרים, כמו מיטב, כמו IBI. אז אתם צריכים, כשאתם קונים, לוודא שאין עמלות קנייה מכירה. בהצלחה, שיהיה לכם. שלום לכולם, אני רוצה להדגים איך אנחנו קונים קרנות נאמנות באמצעות המערכת המקוונת של בנק לאומי. אז יש לנו בצד ימין למטה לאומי טרייד, אנחנו נכנסים ללאומי טרייד ואז מקבלים מסך, את המסך הזה שאני מציג אותו פה. המסך הזה יש לנו פה חיפוש נייר ערך, ולמעשה מה שאנחנו צריכים להצטייד מראש זה מספר נייר ערך של הקרן שאותה אני רוצה. למשל, הראל מחכה 35, זה מספר הנייר של קרן הנאמנות. אז 513-0661, זה רואים, הראל מחכה 35, אני מחפש פה את הנייר ואני מקבל אותו. שימו לב מה אני מקבל, אני מקבל פה את המסך הבא. המסך הבא אומר לי מה אני רוצה, קנייה, מכירה, הוספה למעקב, הוראת קבע. הראל מחכה 35. לכל קרן נאמנות יש מספר נייר. מה שאני עושה, אני עושה הוספה למעקב, אוקיי? אני מוספת קנייה, ועכשיו מה שזה מראה לי, מה הכמות שאני רוצה לקנות. קרן נאמנות, מספר נייר, וכמה כסף יש לי שאני יכול לקנות, כן? תקרת קנייה, כמות החזקה. אז יש לי פה או קנייה רגילה או פתיחה להוראת קבע. אם אני רוצה חד פעמי, אז זה קנייה רגילה. אם אני רוצה הוראת קבע, אז זה למעשה חוזר על עצמו. אז בואו נעשה הוראת קבע. אז יש לי פה
פתיחת הוראת קבע, וכמות מבוקשת, כמה אני רוצה לקנות כל פעם. אז נניח שאני רוצה 500 נקוב, זה 730 שקלים, רואים? אז נניח שאתם רוצים פחות, 300 נקוב, 300 כמות של 300 יחידות, כמות של 300 יחידות שבכסף זה 438 שקלים, הנה, או כל סכום אחר שאתם רוצים. יום ביצוע, מתי אתם רוצים שהוראת הקבע תחזור על עצמה? בראשון לחודש, בשני לחודש, נניח שאני רוצה ב-15 לכל חודש לקנות את ההוראה הזו. סוג הצמדה, אם אני רוצה שהסכום הזה יוצמד למדד המחירים ללא הצמדה, או אם אני רוצה הצמדה, אני יכול לרשות תדירות ההצמדה, האם אני רוצה שזה יהיה מוצמד פעם בחודש, זה לא חשוב. לעשות רק קנייה, סכום כסף שרוצים, יום. והאם אני רוצה להגביל את הוראת הקבע, כתוב תוקף הוראת קבע חייב להיות מינימום שנה. אז אני יכול ללא הגבלה, אני יכול מספר פעולות, אני חושב ללא הגבלה ואישור. אז הנה יש לנו פה למעשה הוראת קבע אז אני אעשה פה הוראת קבע של 750 יחידות בסכום של 1,095 שקלים, ב-15 לכל חודש, פעולה ללא הגבלה, קראתי את תנאי הרכישה, ושימו לב, יש לי פה את הפירוט של קרן הנאמנות. הראל מחכה תל אביב 35, מחיר קנייה 146, זה באגורות, מחיר פדיון 146. נתוני קרן, מנהל הקרן, התמחות, ימי מסחר, תשואה מתחילת החודש, דמי ניהול 0. אני בחרתי את הקרן הזו כי דמי הניהול הוא 0, מעמד מס פטורה, היקף נכסים 295 מיליון, פרופיל חשיפה 4A, אז זה למעשה קרן שעוקבת אחרי מדד תל אביב 35, המיוחד שהיא ללא דמי ניהול. פה אני אדגים כיצד קונים קרנות נאמנות בבנק המזרחי, באתר של בנק המזרחי. אז באתר של בנק המזרחי אנחנו יכולים לקנות קרנות נאמנות, אלא יש עמלת קנייה מחירה שלא תמיד משתלם לקנות. בואו נראה. קרנות נאמנות, יש לי פה, אז קרנות הנאמנות, קרנות נאמנות ראשי, יש לי פה מספר נייר ערך שאני רוצה. שימו לב, פה בחיפוש, יש לי חיפוש נייר ערך, אני שם את מספר הנייר שאותו אני רוצה לקנות. מספר הנייר 512-7527, זה הראל S&P, אוקיי? אז הנה הקרן, הראל S&P, שער אחרון 211 אגורות, שינוי יומי. מה חשוב פה להבין? חשוב לראות איך העמלה באה לידי ביטוי. אז אני קונה, הנה אני עושה פקודת קנייה, ושואל אותי האם אני רוצה, כמה אני רוצה בסכום כסף או ביחידות. נניח שאני רוצה 500 שקלים, אז 500 שקלים ביחידות זה 236 יחידות. מתי אני רוצה? ליום הנוכחי, ליום הבא, אחרי המסחר, אז אני כותב מתי אני רוצה לבצע את ההוראה. אני עושה המשך, הנה העברת הוראת קנייה עבור נייר ערך הראל S&P 500, אני עושה המשך. שימו לב פה להערה למטה. ידוע לי כי פעולה בקרן נאמנות תלויה בשער הסגירה של יום הביצוע, ומה שחשוב שיש לנו פה עמלות, שימו לב לעמלות, המשך. המסחר בקרנות הסתיים, אוקיי, אז אני לא רוצה את זה היום, אני רוצה את זה ליום הבא. המשך, שימו לב לעמלות. תראו, עכשיו אני נותן פה תוקף, אוקיי, למסחר, ומה הוא אומר לי? הוא אומר לי להלן פרטי העמלות, עמלת קנייה ופדיון בשיעור מזערי של 45 שקלים, רואים? כלומר, או 0.5% או 45 שקלים, זה יקר מאוד לקנות קרן נאמנות עם עמלות כאלה, אז הבנקים מקשים עלינו ברכישת קרנות נאמנות כי הם מטילים עמלות. אז אנחנו צריכים, אם קונים קרנות נאמנות, לוודא שאין עמלות קנייה ומחירה. איפה אין עמלות קנייה ומחירה? אצל הברוקרים. אז אתם צריכים לבדוק בחשבונות הבנק, כשאתם עושים פעולה, האם יש עמלה ובאיזה שיעור. אם יש עמלה, לא כדאי לבצע את הפעולה, כי העמלות אוכלות את כל התשואה. אוקיי? אז הנה דוגמה טובה, למה לא כדאי לקנות
בבנק המזרחי אומנם יש קרן שווה שלוקחת דמי ניהול 0, אבל מי שלוקח את הכסף זה הבנקים, במקרה הזה בנק המזרחי, שמחייב אותנו בעמלת קנייה או מחירה.